היי לכולם, ושוב אנחנו בסרטון. רציתי רק להגיד לכם איזה משהו קטן כזה. היה לי, בהתחלה עשיתי סרטון ואז מחקתי אותו כי הוא לא יצא טוב. אז אני פשוט אספתי את זה בכאלה עטיפות. ועכשיו אני פשוט אראה לכם מה יצא באמת, כאילו מה. היה עטיפות אחרות שהיא הוציאה, ועד אחרי זה בסוף התבטל הסרטון, אז היא עושה מההתחלה. כן, לא, פשוט לא. טוב, יאללה, נו, בוא נפתח. טוב, זוהי את ראשונה. אוקיי, בוא נראה מה יש לנו פה. זה חמוד, אני מתה. וואו, זה לך דווקא ממש חמוד. צודקת. יאללה, אני ממש רוצה את זה. לפתוח כבר. כן? תדעו לכם שהעטיפה הייתה בצבע של רומי. אוי, כן, של השיער שלי. יואו, זה באמת נראה ממש יפה. בוא נפתח ונראה מה יש פה. יואו, בקבוק הלווין, אומייגאד. יאללה, בוא נשתה רגע. נו, איך טעים? זה מים? זה מיץ? זה מה זה? זה מיץ בטעם מירנדה. אין כזה דבר, מירה, נו. סתם, קולה. קולה? באמת, מירה? כן. אוקיי, תבלי לי טוב. זה מיץ וטעם ברוסט. זה באמת קולה. זה טעים. אנחנו ממש אוהבות מנה חמה. אוקיי, מי לא יודע את זה? עכשיו תורך. זוהי. יואי! קולה, אני אוהבת קולה. אני אוהבת קולה. אוהבת קולה, אוהבת! אוקיי, עוד מעט נגמר. תרגי קצת. אוקיי, עוד מעט נגמר הסרטון, אז ביי!